אני חושב שהמעון קליטה, על מנת להראות חלוקת נטל אמיתית ושינוי מדיניות עירונית, צריך להיות מוקם במרכז או בצפון העיר. מעבר לזה, עיריית תל אביב, מי שמסתובב בשכונות בלילה, תל אביב יפו, מי שמסתובב בשכונות בלילה, רואה מסתננים ישנים בחדרי מדרגות, ישנים על ספסלים, ישנים בחורשות ובגנים. המצב הזה לא יכול להימשך. אנחנו מקיימים מדי פעם פגישות, בעיקר בשכונות נווה שאנן ושפירה. מי שמגיע לפגישות האלה, בעיקר נשים קשישות, שחיות שם בחוסר ביטחון ופחד נוראי. שלב ראשון, אנחנו לא יכולים להתעלם מהתופעה הזאת, שאנשים שהממשלה פתחה להם את השערים, זרקה אותם בתל אביב והשאירה אותם לישון על הספסל. אנחנו צריכים לסבסד בעשרת המיליון שקלים הנותרים, שכר דירה, לאותם פליטים. אני יכול לזרוק פה רעיון, אני לא בקיא כל כך במחירי שכר הדירה והשוק, אבל נניח 700 שקלים לכל פליט סודני, שיביא חוזה שכירות צפונית לקו מסוים שייקבע. זה לפחות, אתה מראה רצון ונכונות אמיתית לחלוקת הנטל. אנחנו יודעים שהממשלה הולכת לאסור מינואר הקרוב על העסקת מסתננים. כקבלן שעובד בשוק ומכיר, אני יודע שכבר היום הקבלנים לא לוקחים את המסתננים. זאת אומרת, נפל פחד על כל המעסיקים של המסתננים, וכבר היום הם בעצם מושלכים, אין להם עבודה ואין להם פרנסה. מעבר לזה שאמרו שיתחו את ההנחיה עד להקמת מחנה קליטה בדרום, כבר היום בעצם הסודנים מתחילים להיות חסרי עבודה. הנטל הזה בסופו של דבר ייפול על שכונות הדרום, באופן ישיר. אני מציע להקדים תרופה למכה, לגשת קודם כל לעניין הפליטים. אם אדם נמצא פה כפליט, אנחנו יודעים שאם הוא בא מאריתריאה או מקום אחר ונתון לסכנת חיים, אי אפשר לצקצק בלשון ולהגיד הוא פליט ועכשיו נזרוק אותו לחסדי האוכלוסיות המוחלשות. צריך להקצות תקציב עירוני לסיוע לאותם אנשים לזמן מוגבל, עד שיסתדר שם העניין, או עד שהוא ימצא פתרון, או עד שהממשלה תמצא פתרון לצורך הזה. זה בנושא הפליטים, מסתננים, מאגרי עבודה. הצעה שלנו, יעל, היא להקצות 12 מיליון שקלים, אני גם תכף אומר לך מאיפה, 2 מיליון שקל לטובת הקמת מרכז קליטה לפליטים במרכז או צפון העיר, ו10 מיליון שקלים לצורך סבסוד שכר דירה לאותם אלה שישנים בחורשות, בגנים ועל הספסלים. מה לטובת האוכלוסיות שלנו? תכף, אני מגיע, שלמה. שלמה, בבקשה. נגמר לו הזמן תכף, אז בבקשה. יש לנו פה תקציב בלתי רגיל. הדבר השני שאנחנו מציעים, שלמה, הדבר השני שאנחנו מציעים, וצר לי שלא עלתה בידך בזמנו מול השר שטרית, כולנו זוכרים בזמנו שהשר שטרית החליט לקצץ את פרויקט שיקום שכונות בעשרות ערים ברחבי הארץ. תמשיך, כי הזמן שלך... כולנו זוכרים שתכננתי לעלות מראש. כולנו זוכרים שהשר שטרית ניסה לקצץ את פרויקט שיקום שכונות בכל רחבי הארץ. לצערנו, שלמה, העיר היחידה שבסופו של דבר הקיצוץ אכן התבצע היא תל אביב. אנחנו מציעים להקצות לטובת פרויקט שיקום שכונות כ-25 מיליון שקלים, לטובת השכונות שפירה, נווה שאנן, יפו ג', שכונת התקווה. זה רשום לך, נכון? התקציב כרגע בכללי, ישבו אנשי מקצוע ויחליטו. אני מציע לשיפור חזיתות, כמו דרך ההגנה. ארנון גלעדי מדבר על זה רבות, שדרך ההגנה נראה כמו כניסה לאיזושהי עיר בעולם שלישי, אולי בעזה, אני לא יודע. אנחנו מציעים להקציב 25 מיליון שקלים לטובת פרויקט שיקום שכונות. עכשיו נחזור למרכז דרום העיר, התחנה המרכזית החדשה, שמהווה מפגע מעין כמו, מה ש... כן, כבר יש שנה. טוב, אבל יש שנה לידה, עדיין לא הרסו, אז קוראים לה חדשה. אנחנו מציעים לסגור את התחנה המרכזית החדשה לאוטובוסים לאלתר, ולהקים חלופה של תחנות מרכזיות קטנות בשוליים של הערים, והפיכת יהודה מתחנה מרכזית לקניון מסחרי ולמרכז ידידותי לסביבה, שישמש את קהילת דרום תל אביב. אנחנו מציעים לאתר שטחים, הן בצומת גלילות והן בצומת חולון, לטובת מסופי אוטובוסים. ערים רבות סביבנו פועלות בשיטה של מסופי אוטובוסים ולא בשיטה של תחנה מרכזית. לצורך כך, התקציב המבוקש הראשוני הוא 10 מיליון שקלים, כולל צוות היגוי לנושא, סקר תחבורתי לקביעת הקווים שיצאו מאותם מסופים, איתור שטחים בכניסות לעיר בצפון ובדרום. מה? סליחה, יש לך עוד דקה, אז בבקשה תציין מאיפה... מה? יש לנו... עכשיו שלום, עוד דבר, היום אנחנו עוסקים בשכונת התקווה.
בשכונת התקווה, לכל מי שיודע, כשאתה נכנס בכניסות עם רחוב בועז ומדרך לוד, אתה נתקל בריח רע במיוחד בשעות הבוקר. תשתית התעול והיא לא טופל. יש לנו סעיף. עכשיו עוד דבר, בשכונת התקווה יש בעיה קשה, אנחנו נתקלים בה בתכנון ובנייה. רק לאחרונה אני וכרמלה נתקלנו באדם שבנה ללא היתר, ולצערנו המגרש שלו בגודל 49 מטר נמצא אי שם, והבית שלו נמצא במקום אחר. יש שם בעיה קשה מאוד של פרצלציה בגושים מסוימים בשכונת התקווה. אנחנו, הבית שלו שם והחלקה שלו רשומה במקום אחר. אנחנו מציעים להקצות תקציב מיוחד לפרצלציה בשכונת התקווה להסדרת הנושא. אנחנו מציעים תקציב בסך 5 מיליון שקלים. הנושא הוא מורכב, נגרר עשרות שנים, אנחנו מבקשים לטפל בזה. יעל רושמת. אני רושמת, אבל בינתיים אין לזה שום כיסוי, כי לא הצעת, לא הצעת מהכן יבוא הכסף. יש לנו, תכף. וזמנך, אין תכף, זמנך תם. אנחנו מציעים להעביר את הכסף. אז תעביר את זה למישהו אחר מהדוברים. אנחנו מציעים, יעל, להעביר את הכסף מסעיף ראשי 76193, מסעיף משנה 797, יש שם 17 מיליון שקלים. זה רשום לך? כי אני לא כתבנית. כן, כן. תכף אני אתן לך פתק. ויש עוד סעיף של 910, תשלומים בלתי רגילים, בסך 70 מיליון שקלים, 77 מיליון שקלים, תשלומים בלתי רגילים. מדובר כאן אכן בדבר בלתי רגיל, ולשם אנחנו מבקשים להקצות את הסכומים הנ"ל. טוב, אני מקווה שזה, אתה נותן לי את הרשימה? אני אכין לך פתק, אני אתן לך. למה ומאיפה? בסדר. ארנון, בבקשה. גברתי יושבת מועצה, חבריי חברי המועצה, תקציב 2011, אין לנו תחרות פה בלהגדיל את התקציב או לזרוק סיסמאות. אהרון, אין ספק שנושא של תקציב הוא דבר של התכנסות של הרבה מאוד רצונות והרבה מאוד מאוויים, שבסופו של דבר, אלן יואב, הרבה מאוד מאוויים שבסופו של דבר בונים מסגרת תוכנית עבודה לשנה מסוימת. גם בתקציב הזה של שנת 2011 אנחנו רואים גידול, אנחנו רואים גידול גם בנושא של התקציב השוטף וגם בנושא של התקציב של התברים. זה נכון שיש צורך להפנות הרבה יותר משאבים והרבה יותר תשומת לב לנושא של דרום ודרום מזרח העיר. ואכן גם בשנה שעברה וגם בשנה זו וגם בתקציב הבא יש חלק מתוך נושאים, מספר נושאים שמופיעים גם בתקציב הזה כחלק מתוך המשכיות של עבודה של התקציב של שנה הבאה. זה הנושא של איגום משאבים. בעקבות הצעה ששלמה מסלאוי העלה באחת מישיבות המועצה במהלך השנה שעברה לגבי הנושא של איגום משאבים בנושאים של השירותים החברתיים, החינוכיים, הבריאותיים וכל מה שקשור בסופו של דבר בתושב, סוכם להקים מנהלת בשכונת התקווה שתרכז למעשה ותאגם ותסחרן את כל הפעילויות של שירותי החינוך, הרווחה והחברה בשכונת התקווה, עזרה והארגזים, ששלמה יעמוד בראשה יחד עם כל הגורמים המקצועיים. אני מקווה שאכן הפעילות הזאת היא אכן תישא פרי וזה יהיה איזה מודל שאנחנו נלך איתו הלאה והלאה לשכונות נוספות, כך שנוכל להעמיד למעשה את התושב, את האזרח, את הילד, את התלמיד, את ההורה במרכז התשומת לב של הפעילות, הפעילות העירונית שאנחנו נבצע. גם בנושאים האלו למעשה גם השנה יש הגדלה של מפעל ההזנה בערך ל-5,500 ילדים, תוספת של בערך, אם אני לא טועה, כ-300,000 שקל לנושא של מפעל הזנה לתלמידי, ובמיוחד אהרון, לתלמידי דרום העיר ודרום מזרח העיר, שזה מגיע, וכ-5,500 תלמידים. זה מפעל ראוי שהוא התחיל בעקבות פעילות שלי עם סגנית שר הפנים שהייתה לשעבר רוחמה אברהם, וזה ממשיך וצובר תאוצה גם השנה הזאת. אם אנחנו נזכור רק במבט של פעילות של החודשים האחרונים את הנושא של יד אליהו, בדיון האחרון בוועדת בניין עיר לראשונה אושר למעשה תוכנית, אושרה תוכנית אב לשכונת יד אליהו,
שלמעשה התוכנית אב הזאת מתווה את הכיוון הן לתושב, הן ליזם והן לפעילות הציבורית, למערכת העירונית, למקד את כל התשומת ליבה ואת המשאבים שיש לה, לאן אנחנו רוצים שיד אליהו תתפתח, איך אנחנו רוצים שיד אליהו תתפתח, מה הגבעים שאנחנו רוצים לראות ביד אליהו, שזה למעשה נותן איזה ודאות תכנונית מבחינת כולם של כל המערכות ומסחרן את הפעילות, וזו שכונה ראשונה למעשה שקיבלה בית מעמיק ורציני כבר בתוכנית, כבר בוועדת בניין עיר האחרונה. אני מקווה שאנחנו נשלים את הנושא הזה תוך כדי זה שנאשר גם את תוכנית המתאר במהלך שנת 2012, כך שזה ייתן איזשהו כיוון מסוים מבחינת הנושא של ההיתכנות, ההיתכנות התכנונית בעיר תל אביב יפו. בנוסף לזה אנחנו פועלים יחד עם היועץ המשפטי ויחד עם ראש העיר כדי למקם בסופו של דבר מכללה אקדמית במתחם המכללות בלגרדיה. אתמול היועץ המשפטי פנה למינהל מקרקעי ישראל כאשר ביקש מהם למעשה לבחון את הבקשה להוציא מכרז למכללות שמוכרות על ידי המועצה להשכלה גבוהה, כך שלמעשה מוסד כזה ברגע שהוא ייכנס ליד אליהו אין ספק שהוא ישפיע בצורה משמעותית על התפתחותה של יד אליהו, דרום דרום מזרח העיר, כפר שלם, התקווה, שכונת עזרא, שכונת הארגזים, וזה חלק מתוך הנושא של צמצום הפערים בין הצפון לדרום, זה חלק מתוך הפנים של העירייה לכיוון דרום ודרום מזרח העיר. נושא של פעילות נוספת היא פעילות בנושא של כפר שלם. אני ואהרון מנסים לקדם חקיקה בנושא של הפינוי של כפר שלם. אני מצר שהנושא נתקע בכנסת בעקבות פעילותו של חק מסוים שהתמהמע עם הנושא הזה. אני מקווה שלקראת הכהונה החדשה של יושב ראש ועדת הכלכלה החדש הנושא יצבור תאוצה. אני חייב לציין שבימים אלו אמורה להסתיים ועדה של מינהל מקרקעי ישראל יחד עם קרן קיימת שאפי שטיינצלר משמש כיושב ראש הוועדה לגבי חידוש הפינויים בכפר שלם. אני מקווה שאכן הוועדה בסופו של דבר תוציא מתחת ידה מסקנות שיאפשרו לחידוש הפינויים בנושא של כפר שלם. אם אנחנו מדברים על נושא של תחנה מרכזית, הנושא הוא לא רק הנושא של המאגרים, מסתננים, תגדירו אותם איך שאתם רוצים. הנושא של המסתננים, אהרון, אי אפשר לדבר בכפל לשון, ואי אפשר לייצג עמודות מצד אחד ככה ומצד שני אחרת. הנושא של המסתננים הוא בעיה, בעיה קשה, בעיה לא פשוטה של דרום העיר בכללותה, של התושבים שגרים שם, ואין ספק גם של המסתננים אלו שמגיעים בקרבנו מהגבול הדרומי. ממשלת ישראל צריכה לעשות את דברה והיא חייבת לעשות עם זה. יחד עם זה בעקבות הפעילות ובעקבות ההצעה לסדר של שלמה הילה, אתמול הנהלת העיר התכנסה לדיון מיוחד אך ורק לנושא הזה, ובסופו של דיון ראש העיר קיבל החלטה לראות ולפעול, ולא בצורה ששלופה מהמותן, 12 מיליון שמה, 14 מיליון שמה, 25 מיליון שמה. החלטת לדבר את זה מפה, לא משם. ולצורך כך, ברור לכולנו, לצורך כך, ברור לכולנו, אני לא דוב חנין, שמצד אתכם אתם הולכים אותו להפגנות, ומצד שני אתם הולכים לפקוד תנועות תנין לתושבי דרום העיר שאתם פוגעים בהם. אז בואו, תפסיקו להיות דו פרצופים. אני רואה דוב חנין, אני רואה אותך, אני רואה אותך, אני לא מבין איך אתה נמצא שם. אבל בסדר, לא משנה. את דו פרצופית. את דו פרצופית. את הולכת לתושבי קריית שלום, את הולכת לתושבי קריית שלום, את אומרת להם שאת איתם, ואחר כך את הולכת להפגנה עם דוב חנין, מרימה שלטים. אז די, תפסיקי. יעל, בבקשה. אין לי ויכוח איתך. אנחנו מסכימים בהרבה מאוד דברים, רק בהתנהגות הזאת אני לא מסכים איתך. ולכן הנושא של קריית שלום, נושא של שפירה, נושא של תחנה מרכזית, יש צורך לתת תשומת לב, יש צורך לקדם את הנושא. לצורך כך סוכם והוחלט להקים קרן, תקשיבי טוב, לא ברמה הפופוליסטית ולא ברמה להציס, אלא תקשיבי טוב, יש בעיה,
יש בעיה, צריכים להתמודד איתה. צריכים להתמודד איתה, זה לא, לא לנסות ולדבר בכפל לשון. לדבר בצורה ברורה, חלקה וראויה כלפי התושבים. להקים קרן מלגות כדי לאפשר לסטודנטים להיכנס לגור בתחנה המרכזית, כדי לאפשר לכוחות חזקים אחרים להיכנס פנימה ולשקם את האזור. לצורך כך סוכם עם המנכ״ל שתוקם קרן מלגות עוד בשנת 2011, עם תקציב עירוני ותקציב של קרן תל אביב לפיתוח או גורם אחר, ולצורך כך אנחנו נתחיל לפעול כבר במהלך שנת 2011. אני מאמין שזה חלק קטן מתוך שינוי ארגוני ושינוי מהותי בנושא של שיקום דרום העיר. הישג נוסף, נושא שלא לקח פה תשומת לב, זה הנושא של ביזור או פיזור של התלמידים של מאגרי העבודה והפועלים הזרים. כבר בשנה הזאת חלק לא קטן מהתלמידים שהיו עד היום אמורים להירשם בבתי הספר בדרום תל אביב יפוזרו במספר בתי ספר גם בצפונה של העיר. אני מקווה שזה... לא, מה זה? זה נעשה רק בתחילת שנה הזאת, והשנה הזאת זה צובר תאוצה, ואני מקווה, אני יודע שזה למנגינת ליבך, למה את רוצה אותם בקרבנו, אבל בסדר, הם יהיו גם בצפון וגם בדרום. היא גרה בקירת שלום, אז היא רוצה אותם בטח שם. בנוסף, לאור הפעילות שהיו... בבקשה. יעל, נדמה לי שאת רשומה. הזמן ממנה. אני לא מקצצת לאף... לא, הזמן ממנה. אבל הזמן תוריד את זה ממנה. אני לא אוריד מאף אחד זמן בגלל ויכוחים. אתה תמשיך ותדבר. אל תענה לה, זה הכל. בעקבות מחאת התושבים בקריאת שלום, יעל, ולאור גם הפעילות שלך שהייתה שם, הוא אושר בסופו של דבר לקדם ולנסות ולהוזיז את החילוקי דעות, לשים אותם בצד, להקים ועד מנהל, שיהיו שותפים גם התושבים, גם המרכז הקהילתי, לצורך כך גם מוקצה רכז תרבות וגם רכז קידום נוער, גם רכז... די. תגיד לי, כל דבר יש לך הערה? תמשיך לדבר. רוצה לבוא לפה, בואי עמדי לידי. זמנך תם. לא, בואי עמדי לידי, נו. אל תזמין אותה, זמנך תם. ואני מקווה שלבוא ולזרוק סיסמאות, יש צורך בבית ספר תיכון נוסף בדרומה של העיר. אכן יש צורך לתיכון נוסף. הנושא הזה ראוי וחשוב שהוא ייבדק בצורה יסודית, עמוקה, לא תוך כדי זריעת סיסמאות ולא תוך כדי זה שבאים ומפזרים מספרים. הולך להיות, אדוני ראש העיר, בנייה מסיבית בדרומה של העיר, באזור תל כביר, באזור של מכבי יפו, באזור של איפה שהיום מתחם מארץ, במהלך החמש השנים הקרובות, הולכת להיות בנייה, אין ספק, גם בנס לגויים, הצטרפו אלפי משפחות צעירות, ולצורך כך יש צורך כבר היום להתחיל לתכנן את מוסדות הציבור העתידיים בדרומה של העיר, וזה חלק מתוך תפיסה ארגונית, תכנונית, שאנחנו בוועדה המקומית מובילים, גם עם בינוי וגם עם מוסדות תרבות. ולכן, הנושא הזה חייב לקחת לידי תשומת ליבנו, אבל לא ככה בשליפה מהמותן ולהגיד יש צורך לעשות ולזרוק מספרים. יש צורך לשים את זה על שולחן העבודה ולהתחיל לטפל בו בצורה מסודרת. נוח עפרון. עוד כמה דברים. לא, אין לך עוד כמה דברים. אין לך, פשוט אין לך עוד כמה דברים, כי הזמן תם. אבל היא הפריעה לי, היא הפריעה לי כל הדרך. היא הפריעה, אז אל תענה לה. טוב, חבריי חברי המועצה, יש עוד הרבה מאוד נושאים שנמצאים במסגרת התקציב לשנה הבאה, כמו הנושא של פעילות בקרב העולים האתיופיים והקפקזים, שמטופל על ידי ועדת הקליטה ועל ידי מחלקת הקליטה. נושאים נוספים שגם בנושא של פיתוח העסקים וגם גם בנושא, דורון אתה מפריע לי, אני אפריע לך בוועדה ביום ד'. התקציב הזה הוא תקציב, משפט אחרון, התקציב הזה הוא תקציב שהוא לא מיישם את כל שאיפותיי ואת כל רצונותיי, אבל הוא חלק גדול מתוך הנושאים נותן להם להתנועע ולהניע את המהלכים לכיוון הנושא של דרומה ודרום מזרח העיר. תודה רבה. בבקשה, נוח עפרון, אחריו תמר. את מתחלפת? מאיזה בחינה? טוב, זה ניתן? בתוך סיעה, אני מניחה. לא, בתוך סיעה.
אם זה בין סיעות, אז אמרנו שאנחנו לא מאפשרים את זה. ערב טוב לכולכם. בבקשה שקט. כן, נוח. בסיפור הקצר של ארתור קונן דויל, כתם הכסף, מתקיים הדיאלוג הבא בין שרלוק הולמס לשוטר קולונל רוס. האם יש נקודה נוספת שהיית רוצה להסב את תשומת ליבי אליה? שואל רוס. למקרה המוזר של הכלב בשעת הלילה, עונה הולמס. אך הכלב לא עשה שום דבר בלילה, אמר רוס מופתע. וזה היה המקרה המוזר, ציין שרלוק הולמס, המקרה המוזר של הכלב שלא נבח. המקרה המוזר של תקציב 2011 נעוץ במה שהוא לא עושה. המקרה המוזר של תקציב 2011 הוא שיש דברים רבים וחשובים שהעיר זקוקה להם שלא מקבלים מענה בתקציב, שהתקציב אינו מזכיר אותם. המקרה המוזר של תקציב 2011, כמו של תקציב 2010, 2009 וכן הלאה, יש לציין, הוא שהתקציב מצליח להיות כל כך אפור בעיר שהיא כל כך צבעונית. אז בזמן הקצר שעומד לרשותי אני רוצה לתאר כמה מהדברים שהיו צריכים לזכות למימון מהעירייה בשנה הקרובה, אך לא זכו לו. תחבורה ציבורית למשל, למרות הצהרות התמיכה בתחבורה ציבורית שמושמעות לעיתונאות ומעל במה זו, כולל בתחילת הישיבה הזאת, תחבורה ציבורית לא מופיעה בתקציב. אילו היה רצון אמיתי לקדם אותה, היינו מקציבים תקציב ולו קטן לממן תכנון תוכנית הסעת המונים מבוססת אוטובוסים בתל אביב יפו, שלכל הדעות כמעט היא מה שאנחנו צריכים, אך השקעה בתחבורה ציבורית אין למצוא בתקציב 2011. כמו כן, גאולת שטחים ירוקים. הסאגה של פארק קריית ספר, המסתרכת מתחילת כהונתך ראש העירייה ועד היום, אינה סופו של תהליך אלא התחלתו. יש שכונות בעיר כמו פלורנטין שבהן כמות הגנים והפארקים אינה מתקרבת לתקן ואינה מתקרבת למינימום של המינימום של שטח ירוק שמגיע לכל בן אנוש ליהנות ממנו בשכונתו. לכן יש להקים רשות עירונית שמטרתה תהיה איתור וקניית שטחים באזורים כמו פלורנטין שסובלים ממחסור בשטחים ירוקים פתוחים. קנייה ציבורית של שטחים לטובת גנים ופארקים נהוג במקומות רבים בעולם, בערים רבות בעולם, אך השקעה בגאולת שטחים ירוקים אין למצוא בתקציב 2011. כנ"ל עובדי קבלן. עיריית תל אביב יפו מעסיקה באופן עקיף אלפים רבים של עובדי ועובדות קבלן. הרבה מהם מנוצלים, זה לא סוד. תעצור ברחוב אחד מהבחורים המסכנים המסתובבים עם מפוח רועש ומזהם ותשאל אותו על שכרו ותנאי העסקתו ותבין מיד שהוא מנוצל. הרי כולנו יודעים שכל השיטה של עובדי קבלן, כל ההיגיון הכלכלי שבה בנויה על ניצול. העירייה מתפארת בכך שהיא לא אחראית למה שקורה לפועלי קבלן. לא רואה, לא שומעת, לא עוקבת, לא יודעת. אך זה יכול להיות אחרת. אפשר למשל בעלות צנועה להקים נציבות תלונות לעובדות ועובדי קבלן המועסקים באופן עקיף על ידי העירייה. נציבות שתעסיק רואי החשבון או אנשי מקצוע רלוונטיים אחרים כדי לייעץ לעובדי קבלן שמעסיקיהם מנצלים אותם ולחבר אותם עם גופים ועמותות שמוכנים לעזור להם. אך השקעה בהגנה על עובדים שמפירות ניצולם אנחנו נהנים אין למצוא בתקציב 2011. כנ"ל שקיפות. עיריית תל אביב יפו מחזיקה ברוב רובו של המידע העירוני ברשותה מבלי לאפשר לציבור גישה נוחה אליה. ניתן לשנות מדיניות זו. אפשר למשל בהשקעה קטנה להשיק